שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף של AI/IL. היום אנחנו הולכים ללמד אתכם על כלי מטורף. אז בעצם אנחנו הולכים ללמוד על איזה כלי שקוראים לו דלי. מה זה בעצם דלי? אז מה אם הייתי אומר לכם שאפשר להפוך כל רעיון שיש לכם בראש לתמונה מקצועית, תוך שניות, ולא צריך להיות מעצב, צייר או צלם. כל מה שצריך זה רק מילים. תכירו את דלי, הכלי שמשנה את חוקי המשחק בעולם היצירה הדיגיטלית. בואו ניכנס בעצם, מה שאנחנו צריכים לרשום זה דל, אי, ככה קוראים לזה, זה בעצם, הוא כלי בינה מלאכותית מבית OpenAI שמסוגל לייצר תמונות מדהימות מתוך תיאורים טקסטואליים בעצם, כל מה שתכתבו אנחנו יכולים להפוך בעצם לתמונה מטורפת, ובואו נעשה את זה ביחד. אנחנו בעצם רוצים ליצור איזושהי תמונה, אתם יכולים לעשות את זה פה, אני אחליף את זה לעברית שיהיה לכולם הרבה יותר פשוט. הגדרות מותאמות, אנחנו רוצים פנטזיה, לדוגמה יש פה סגנון אנימה, כל מיני דברים, יש עוד מלא סגנונות. אני רוצה לרשום פה לדוגמה, רובוט שותה קפה בגן העיר. סתם. בואו נראה מה עוד יש לנו פה, שיפור תמידי, בואו נשים על אוטומטי, אתם יכולים להכניס כל מיני תמונות שלכם, הפניה לתנוחות, ממש הכל מהכל, תוויות פנים, גודל, הכל. כמה תמונות אנחנו רוצים, ולעשות ליצור. שימו לב שיש לנו ימי ניסיון, יש לי 40 נקודות, עכשיו אני עושה קרדיט של 2, כביכול כל תמונה זה 2. ובואו נראה בעצם מה יש לנו פה. תוך כמה שניות רשמתי משהו מאוד מאוד בסיסי. ולמה בעצם דלי שונה מכל המתחרים האחרים? קודם כל מיידיות וקלות. בעבר כדי ליצור תמונות מקצועית הייתם צריכים לסחור מעצבים, לעשות כל מיני דברים מטורפים. הנה כבר תראו איזה תמונות מטורפות יוצאות לנו פה. באמת אין מה להגיד, תראו זה נראה כמו סרט מטורף, מטורף. אפשר להוריד את זה לפה למחשב ולעשות עם זה עם כל מה שאנחנו רוצים, זה תמונה שלנו. עכשיו אני ארשום מלחמה של חייזרים על כוכב אחר. כמובן שכמה שאתם תכתבו פה יותר, הדבר הזה יצא לכם יותר טוב. לדוגמה, על כוכב אחר, עם רקע של שמיים סגולים, וכוכבים מנצנצים ברקע. בקיצור, כמה שתכתבו פה יותר, יהיה לכם דברים מטורפים יותר. בואו ניצור עוד שני תמונות. אז בעבר הייתם צריכים לסחור מעצב גרפי מקצועי, להוציא על זה אלפי שקלים, לחכות הרבה זמן. אתם יכולים לעשות פה לוגים, אתם יכולים לעשות פה דברים מטורפים, יצירתיות אינסופית. דלי בעצם נותן לכם את הכוח ליצור כל דבר שלא יהיה לכם לראש, ממש בכמה שניות. הנה אתם פה איתי, רואים סרטון כזה קצר, ותראו מה יצרנו, דברים שבאמת לא נתפסים. ולמי זה בעצם מתאים? זה מתאים גם ליוטיוברים, גם למעצבים, גם לכותבי תוכן, בעלי עסקים, אנשים שמחפשים, אנשים שסתם אוהבים להתעסק עם זה. דלי בעצם מתאים לכולם. תסתכלו, זה מטורף. אנחנו יושבים ביחד שנייה אחת על המחשב ותראו מה הצלחנו להוציא. תמונות שפעם היינו רואים והיינו המומים. אנחנו גם יכולים להוציא פה משהו שהוא מאוד ריאליסטי, כן? בואו נעשה חייזרים נוחתים על כדור הארץ והאנשים בפאניקה. בואו נראה. ליצור. כל מיני דוגמאות, אתם יכולים לעשות פה, אני רוצה להראות, אתם יכולים לעשות שואל בחליפת עסקים, אתם יכולים לעשות אנשים שאתם אוהבים, להכניס פה את התמונה שלהם ובעצם להכניס אותם לתוך התמונות המטורפות האלה שאנחנו יוצרים פה תוך שנייה, באמת תוך שנייה. תראו, זה לא נתפס. ואיך בעצם להתחיל? פשוט מאוד, כמו שאמרנו, לרשום דלי ביוטיוב, בגוגל, להיכנס, להתחבר למשתמש שלכם פה מצד ימין, יהיה לכם להתחבר. אתם יכולים כל פעם לצאת ולהחליף משתמש, ועוד פעם יהיה לכם 40 תמונות חדשות. אז שתבינו כמה זה פשוט. אז אם אתם התחלמתם ליצור, לדמיין ולהגשים רעיונות מטורפים, זה הזמן שלכם לנסות להתעסק פה קצת בדלי. תכתבו לי בתגובות איזה רעיונות הייתם רוצים שאני אנסה ואני אפיץ לכם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת לייק, להירשם לערוץ ולשתף עם חברים שאוהבים יצירה ובינה מלאכותית. אני רוצה רגע להדגים לכם עוד כמה דברים ממש שיש להם פה, שתבינו, כאילו זה עולם מלא. אתם יכולים לעשות פה כל מה שאתם רוצים, שתבינו, כל זה רק סגנונות, כן?
אתם יכולים לעשות פה כל מה שאתם אוהבים, אם זה פנים יפות, להכניס את עצמכם, לעשות את עצמכם באיזשהו עולם של פנטזיה, או בכל דבר אחר. באמת, אין גבול ליצירה. תעשו מה שאתם אוהבים, ואני אשמח אם תוכלו להראות לי אפילו, תשלחו לי את הדברים שיוצאים לכם, כי יש פה דברים פשוט מטורפים. תראו, את כל זה עשינו ביחד, תוך ממש כמה דקות. אז שיהיה לכם המון בהצלחה, וניפגש בסרטון.